בעזרת השם נראה תורה ט"ו חלק ראשון. רבנו קרא לתורה ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. רבנו מתחיל את התורה ואומר, מי שרוצה לטעום טעם אור הגנוז, היינו סודות התורה שיתגלה לעתיד, צריך לעלות מידת היראה לשורשה. למעשה בהתחלה בפסקה הזאת כבר רבנו אומר לנו כמה דברים. רבנו אומר להשיג את האור הגנוז במציאות שבה אנחנו נמצאים אי אפשר, כי הגוף מסתיר את זה, בגלל הגוף אי אפשר להשיג את זה. אז כל המחשבה שלנו, כל ההשגות שלנו הם קשורים למציאות הגוף. אבל מה שרבנו כן אומר, אמנם להשיג את זה בשלמות ודאי שאי אפשר, אבל אפשר לטעום מהאור הגנוז. והלשון הזאת של לטעום, זה מצד אחד זה אומר מעט, כמו שאדם יש לו מאכל, בערב שבת תואמים מהתבשילים של שבת. לא אוכלים את התבשילים של שבת, רק תואמים את התבשילים של שבת. אבל אז מצד אחד זה מרמז שזה מעט, שזה מעט. אבל מצד שני רבנו, בספרים כתוב שהעניין של הטעמים, הטעם, זה דבר מאוד גבוה, הטעם. באמת גם הטעם באכילה נמשך ממקום מאוד גבוה. אם אנחנו נשים לב, כמעט כל מה שמעניין אותנו באכילה זה הטעמים. בדרך כלל הבריאות של האוכל, אלא אם כן אדם עבר משהו והוא חייב לטפל בעצמו, בדרך כלל פחות מעניין אותנו הבריאות של האוכל, יותר מעניין אותנו הטעמים. כי באמת בטעם של האוכל, והמושג הזה טעם, זה מושג מאוד גבוה. כמו שיש גם בטעמים בקריאת התורה, זה בזוהר כתוב שהטעמים נמשכים מבחינה הכי גבוהה, מבחינה רוחנית הכי גבוהה. לכן באמת העולם נמשך מאוד אחרי העניין של הטעם, של הטעמים. אז גם פה רבנו מה שהוא אומר, לטעום מאור הגנוז, זאת אומרת, כל העניין, אמנם אנחנו יכולים לקבל מעט, אבל המעט שאנחנו מקבלים זה לקבל את זה ממקום מאוד גבוה. בהמשך רבנו מציין שיש בזה גם תועלת רוחנית מאוד גדולה. בעצם העובדה שאדם זוכה קצת לטעום מהאור הגנוז. כי אנחנו בעולם, בעולם הזה אנחנו במלחמה, במלחמה לא פשוטה. היצר הרע לא שוקט על שמריו בשום מישור, בשום בחינה. אחד הדברים שנותנים כוח גדול מאוד לאדם, אם זוכים לטעום מהאור הגנוז. כי זה בונה חומות בתוך האדם כנגד היצר הרע. אז זה בכללות, זה העניין של העניין של המושג של האור הגנוז. ורבנו אומר שהאור הגנוז נמצא בתוך סודות התורה. זאת אומרת, לעתיד לבוא, אנחנו נשיג את סודות התורה, גם אחרי 120 שנה, בעזרת השם, כולם יזכו ללכת לגן עדן, גן עדן התחתון, כי שנה ראשונה אי אפשר לעלות לגן עדן עליון. כתוב בזוהר הקדוש, זה יותר מדי גבוה, ועדיין יש לנשמה רשמים של העולם הזה. שנה, צריכה שנה ללמוד תורה ולהתחזק בגן עדן התחתון כדי שתוכל לעלות לגן עדן העליון. ככה אומר הזוהר הקדוש. זה העניין גם שלה, זה השורש והמקור של המושג של שנת אבלות. אז הסודות של התורה למעשה זה העושר והשמחה הכי גדולה שאדם יכול להשיג. ולעתיד לבוא זה אנחנו נתחיל להשיג את הסודות של התורה. וכמו שכבר אמר, השכמנו את זה כמה פעמים, זה עד אין סוף. וכל פעם להשיג עוד ועוד ועוד. והקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה באופן כזה, שאין לזה הפסק לנצח נצחים. אי אפשר לחשוב את זה. המחשבה שלנו לא יכולה לחשוב איך יש סודות וחידושי תורה ולימודים בתורה שלא ייפסקו לעולם. גם עוד מיליארד שנה זה לא ייפסק. זה מושגים שהם מאוד קשה לנו להבין את זה. עוד מיליארד שנה יהיה לנו, יהיה מה לחדש לנו? כן. הכל יתחיל עוד פעם מההתחלה וכן הלאה. אז רבנו אומר פה, עכשיו נרד למציאות שלנו, איך זוכים לטעום קצת מהאור הגנוז, זה השמחה הכי גדולה שיש בלב האדם, שזה קשור לסודות התורה. אז רבנו אומר, צריך להעלות את מידת היראה לשורשה. מה הכוונה להעלות את מידת היראה לשורשה? הקדוש ברוך הוא ברא בלב שלנו יראה. הפחד זה חלק ממציאות הבריאה. אנחנו לא יכולים שלא לפחד. בדור שלנו זה כולם מפחדים. זה כבר טיפולים רגשיים, נפשיים, כדורים, כל העניין הזה של מידת היראה. אז רבנו אומר, צריך להעלות אותה לשורשה. מה הכוונה שרבנו אומר צריך להעלות אותה לשורשה? השורש של כל דבר זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את הדבר. זה השורש של הדבר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, יש סיבה למה הוא ברא את מידת היראה.
אז אם אנחנו נזכה לעלות את היראה שיש בתוכנו אל הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, על ידי זה האדם יכול לזכות לטעום מהאור הגנוז. עכשיו קצת נתבונן בנקודה הזאת. מה הכוונה, מה זה השורש של מידת היראה, שבשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את היראה? ליראה את השם הנכבד. זה יראת שמיים, למעשה בשביל זה הוא ברא את כל מידת היראה. גם כשאדם מפחד פה מדברים בעולם הזה, השורש שלהם האמיתי זה מליראה את השם, יראת שמיים. וידוע שרבי עקיבא הריבה גם, אומר, את השם אלוקיך תירא, והמילה את באה לרבות שיש עוד דבר חוץ ממה שכתוב, ולא ידעו במה לדרוש את זה, עד שבא רבי עקיבא ודרש תלמידי חכמים, את החכמים, שישבה יראת שמיים יראת החכמים. אז השורש של מידת היראה, המקום המתוקן של מידת היראה, זה שאנחנו זוכים להרגיש בתוכנו יראת השם, יראת שמיים. היראה, כל מידה בנפש שהקדוש ברוך הוא ברא, היא בבחינת היא נפלה כתוצאה, זה מתחיל מחטא אדם הראשון, הוספנו על זה עוד קצת במשך הדורות, המידות שהקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו, שבכללות הם שתיים. אחר כך זה יש בזה הרבה פרטים, אבל בכללות זה שתיים, זה אהבה ויראה. זה מה שגם כתוב בספרים הקדושים, החסדים והגבורות. זה האהבה והיראה. השורש שלהם זה ביראה, זה יראה את השם, ורבי עקיבא ריבה תלמידי חכמים, והאהבה מתחלקת לשלושה חלקים, אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. זה השלושה חלקים של האהבה. באמת, באהבת ישראל יש גם יסוד של אהבת כלל הבריאה. לא רק אהבת ישראל. אם זה, אפילו גויים, אם הם לא רשעים, אין איסור זה. יש להם חלק לעולם הבא, יש להם תיקון במציאות שלנו. הקדוש ברוך הוא לא ברא בשביל להשמיד אותם. יש להם את המקום שלהם לגויים. אז השורש של שתי המידות האלה, שהם שורש כל הרגשות והמידות שיש לנו בלב, זה אהבה ויראה, זה המקום המתוקן שלהם, זה כמו שאמרנו, אהבת השם ויראת השם. אז רבנו אומר שכדי לזכות לטעום מאור הגנוז צריך לתקן את מידת היראה, זאת אומרת להעלות את היראות הנפולות שיש בתוכנו. למעשה הניסיון הגדול שיש לנו זה כשהמידות, כמו שאמרנו, אהבה והיראה זה הכלליות, והן מתפרטות להרבה בחינות פרטיות, אבל כשהאהבות והיראות נופלות לעולם הזה, זה נקרא אהבות נפולות וזה נקרא היראות נפולות, שבמקום שהן יופנו כלפי האמת, אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, יראת השם, יראת תלמידי חכמים, שזה המקום המתוקן שלהם, המידות נפלו לעולם הזה, ובנושא העירה, אז רבנו גם אומר את זה בהמשך, אז אנחנו מפחדים מחיות, אנחנו מפחדים ממחבלים, אנחנו מפחדים מערבים, מפחדים מקורונה, מפחדים מכל מיני דברים שיש בתוך מציאות העולם הזה. כל פחד שיש לאדם מאיזשהו דבר במציאות העולם הזה, זה יראה נפולה. זאת אומרת, צריך לדעת שצריך לתקן אותה. ומה שנמנע מאיתנו להשיג את האור הגנוז, זה למעשה בגלל שהעמידות האלה, פה בתורה הזאת רבנו מדבר על העירה, נפלו לעולם הזה, נפלו למציאות העולם הזה, לכן אנחנו לא יכולים לטעום את האור הגנוז. זאת אומרת שנפילת המידה היא מסך שאנחנו לא יכולים לקבל את האור של השם. שרבנו אמר את התורה הזאת, שהוא גילה את התורה הזאת, זה היה איזה סיפור שהסתתר מאחורי זה, שהגיע לרבנו את יהודי שהיה תלמיד חכם מאוד חשוב, והוא היה חתן, אותו יהודי קראו לו רבי יצחק אייזיק, הוא היה חתן של תלמיד מאוד גדול של רבנו, קראו לו המגיד מטירוויצה. אז רבי יצחק אייזיק היה תלמיד שלו, והמגיד היה התלמיד של רבנו, וכל פעם הוא דיבר על רבנו, וזה לא עניין את רבי יצחק אייזיק, זה לא עניין אותו, למה? הוא כל היום ישב ולמד תורה, אז הוא אמר, מה אני צריך עכשיו, מה הוא מדבר איתי על צדיקים, סיפורים, יש גמרא, יש תוספות, ראשונים, אחרונים, זה לא עניין אותו. אז המגיד היה חכם איתו, אז אמר לו, תראה, אתה נוסע לבקר את דוד שלך, והוא גר לא רחוק, מרבי נחמן. אז הרבן היה גר במקום שנקרא זליפולי. אז הוא אמר לו, הוא גר לא רחוק משם. אתה יודע מה? בדרך, תיכנס לרבי נחמן, תגיד לו שלום. מה תפסיד מזה? אתה לא מחזיק שהוא רשע, רק אתה מחזיק שאין צורך להתקרב לצדיקים. בסדר.
אז באמת, ואמר לו, אבא מגיד אמר לי, ואל תגיד לרבי נחמן שאתה חתן שלי. אל תגיד לו שאני שלחתי אותך. תבוא, אתה רוצה להכיר אותו. אז הוא בא אליו, אדור מאוד, עם בגדים, הוא היה עשיר, רבי יצחק אייזיק. הוא בא אליו גם עם מקל שהיה תלמידי חכמים, היו הולכים עם איזה מקל מכובד. הוא בא אליו עם כל הכבוד והעידור. ואז רבנו כבר עשה איתו מה שעשה איתו. כשהוא הגיע אליו, אז רבנו שאל אותו, למה באת? אז הוא אמר, עברתי פה ושמעתי עליכם. אז הוא אמר, תגיד, אתה יודע, יש לי תלמיד שקוראים לו המגיד מטירבצה. אם אתה תפגוש אותו, תגיד לו שאני מוסר לו דרישת שלום. אז הוא נבהל. הוא ראה שרבנו יודע את הכל. אבל מה שרבנו התחיל להוליך אותו בדרך כזאת, להראות לו, כל התורה שאתה לומד וכל המדעות שאתה עושה, אין לך שום הרגשה בזה. אתה לא באמת עושה את זה מאהבת השם, מיראת השם. התורה לא מיראה לך בכלל בלב. בעקבות השיחה הזאת שהיה לרבנו עם רבי יצחק אייזיק, הוא אמר את התורה הזאת, רבנו. ובאמת שבעצם, שהמידות, זה בעצם המידות שזה אהבה ויראה, זה עולם הרגש שלנו. כשהוא נופל לעולם הזה, הנפילה לעולם הזה, היא עצמה יוצרת מסך שאנחנו לא יכולים לקבל את אור השם בתוכנו. זה מה שקורה. לכן רבנו אומר, אם רוצים לטעום את האור הגנוז, זה השגות התורה, הדבקות מאוד גבוהה בקדוש ברוך הוא, חייבים לתקן את הרגשות הנפולים. בתורה הזאת רבנו מדבר על העירה נפולה. האם אתה מפחד מהעולם הזה, לא תרגיש אהבה ויראת השם. אתה לא יכול להרגיש. זה כמו שאדם מסתכל במקום מסוים, העירה עכשיו מופנית למקום מסוים, ממילא לא, אנחנו לא יכולים בו זמנית גם להסתכל למעלה. אם אנחנו מסתכלים פה, אנחנו לא מסתכלים למעלה. לא מסתכלים למעלה, לא מרגישים את הלמעלה. אז אנחנו פה, חיים בדבר הזה. ודאי שבעצם זה הדבר הכי קשה. הדבר הכי קשה זה להעלות את האהבה והעירה לשורשה. זה להסביר את העניין של עליית האהבה והעירה, כמו שהרבה פעמים אמרנו, זה אפשר ב-10 דקות רבע שעה, להסביר את כל התורה של האהבה והעירה. מי שקצת קשה לו להבין, חצי שעה, יבין את הכל. אבל אחר כך אנחנו צריכים כל החיים שלנו לעבוד על הנקודה של להעלות את האהבה והעירה. בואו נוריד את זה הלכה למעשה. מה זה נקרא להעלות את העירה למקום מאוד גבוה, למקום מאוד מתוקן, מאוד מאוד גבוה. העירה האמיתית זה עירת השם, כי אין עוד מלבדו. אין שום מציאות, אין שום כוח, הוא בא לקוחות כולם, אין שום דבר בעולם. ובואו נבדוק איפה אנחנו אוחזים בלהעלות את העירה לשורשה. ניקח דוגמה תיאורטית, ואנחנו אומרים את זה, זה תיאורטי בלבד, בעזרת השם זה לא יהיה ניסיוני, שזה הפעם לא ינסו אותנו בזה, אבל השעה 2 בלילה, סמטה חשוכה, הקירות גבוהים וחלקים גם, ישרים וחלקים, כך שאין מציאות לטפס על הקירות, זה קירות, זה סמטה מאוד מיוחדת, זה סמטה של עשירים, הם עשו שם בחצרות, בקירות, בסמטה, זה לחצרות, הם עשו כולם, הם מאוד עשירים, עשו את זה משיש מאוד משובח, הוא מאוד חלק. באופן כזה שאין סיכוי לטפס שם, זה 4 מטר, אי אפשר לטפס את הקירות האלה. ואדם נמצא ב-2 בלילה בסמטה לבד. ופתאום אחד החצרות יוצאים שתי דוברמנים עצבניים, אבל רואים עליהם שהם מישהו הרגיז אותם, והם רצים אלינו בנביחות עצומות. אז כשהעירה במקום המתוקן, אז מה צדיק ירגיש במקום כזה? שום התפעלות מהמציאות שלה. ואנחנו אומרים, יהי רצון שבתפילת נעילה יהיה לנו 1/1,000 מהעירה שיהיה לנו במצב הזה. זה נקרא עליית העירה. שנרגיש 1/1,000 מהעירה, אז זה נקרא לעלות קצת, להתחיל לעלות קצת את העירה. אז לכאורה, האם זה יכול להיות מציאות שאדם לא יפחד במצבים כאלה? יש מדרגה כזאת שאדם לא יפחד במצבים כאלה? התשובה היא שכן. זה מה שכן, שברגע ש... מיד נראה, רבנו אומר לנו מה לעשות כדי להעלות את העירה. הוא לא משאיר את זה רק כרעיון, הוא אומר לנו גם הלכה למעשה. אבל הצדיקים שעבדו על זה, וכמובן עשרות שנים, במסירות נפש מאוד גדולה, אז הם כל כך ראו כבר את מציאות השם בתוך הבריאה,
שלא היה, לא היה הבחינה שמפחדו ממשהו מהעולם הזה. רבנו מסביר את זה יותר קצת לעומק, את כל הנקודה הזאת. אבל כמו שסיפרנו פעם, שכתוב בגמרא, מסכת מועד קטן, כתוב על אחד החכמים, רבי שמעון בן חלפתא, שהלך לטייל, היה קצת, היה כנראה, ככה זה משמע שם, שהיה עמוס מהלימוד, יצא קצת לטייל בטבע, ושתי אריות רעבים שלא אכלו כמה ימים, באו אליו. אז שהוא ראה אותם, הוא מיד ראה, גם ראה שהם רעבים, ראו על הפנים שלהם, שהם ממש סובלים מרעב האריות. אז מה, בן אדם מן השורה יראה כזה מצב, מן הסתם, וידוי לא נספיק להגיד, שמע ישראל גם כן לא נספיק להגיד, כי השמה שלנו תפרח רק לראות את האריות האלה. רק נראה אותם, אנחנו כבר אפשר להגיד איזה, אפשר כבר להגיד קדיש, מותר כבר להגיד קדיש על הדבר הזה. אז רק מלראות כזה דבר. הגמרא מספרת שמה עשה רבי שמעון בן חלפתא? אומר לה, קדוש ברוך הוא, הכפירים שואגים לטרף, ואתה לא נותן להם את אוכלם ביתו, היה לו קושייה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה, איך זה יכול להיות? תראה איזה מסכנים והאריות האלה. הוא ראה אותם כמו שתי חתלתולים רעבים, שאין לו מה לתת להם, אז הוא ריחם עליהם. אז הגמרא מספרת שהם מיד ירדו שתי חתיכות בשר מהשמיים. הם אכלו חתיכה אחת, וחתיכה אחת הם השאירו. כי זה, הם היו כל כך מסביעות החתיכות, שהם אפילו לא צריכים את החתיכה השנייה. אז רבי שמעון מחלפה לקח את זה, והלך לבית המדרש ושאל אם זה מותר לאכילה, אם זה, יש לזה כשרות. ופה זה היסוד, זה המקור למעשה שכתוב בפוסקים שיש בדת שמיים. אמרו לו, אין דבר תמי יורד מן השמיים. אז כל דבר שיודעים שזה יורד מן השמיים, אפשר, זה, אפשר לאכול את זה, לא, לא לחשוש. כי הרב אומר הרבה פעמים שאם איראן יחליט לזרוק עלינו פצצת אטום, מתי שזה יגיע מעל הארץ, אז יהיה נס, זה ייפתח וירדו המון סוכריות. והילדים יבואו הביתה עם חבילות של סוכריות. אז, מה? אז זהו, אז עכשיו, השאלה שכולם ישאלו, האם זה כשר? מותר לילדים לאכול את זה? עכשיו, זה לא מדויק, כי האיראנים לא שמו שם סוכריות, הם שמו שם פצצת אטום. זה נקרא סוכריות בנס, סוכריות נס. אז הסוכריות נס, יש להם הכשר? זה המקור, שכל ההורים או כל מי שיש לו אחים קטנים, זה, שהם יבואו עם הרבה סוכריות מהרחוב, לא ידאג, לא ידאג בגלל הקשרות, לא ידאג, יש איזה קשרות. אז יש בחינה כזאת, יש בחינה כזאת שהצדיק יכול לראות שתי אריות רעבים ולא לא להתפעל, לא זה, לא להיבעל מזה. אז הנקודה היא, ברור לנו שהעירה שלנו מאוד מאוד נפולה. אנחנו, יש לנו עירות נפולות, בפרט עכשיו בדור שלנו מגבירים את העירות הנפולות. כל המהלך של הסמך מהם זה להגביר את האהבות ואת העירות הנפולות. יש כזאת סברה, זה מובא ראיתי בכמה ספרים שכתוב שהם ראשונים אחרונים, שהיצר הרע סובר שאם הוא יוכל להפיל את האהבה והיראה של עם ישראל, על ידי זה יהיה לו זכות לשלוט על העולם. יש לו כזאת סברה. הוא גם יודע שיש מהלכים לקראת גאולה, ויש כמה דרכים איך לפרש את הגאולה. והוא מאמין שהוא יגביר את העירה, האהבה והאהבות הנפולות והעירות הנפולות בעם ישראל, על ידי זה הוא ינתק את עם ישראל מהקדוש ברוך הוא, וממילא הוא יבחר להיות משיח, השליח שלו הכוונה, הוא כבר ימצא מישהו לשים בזה, איזה אפיפיור או איזה גוג ומגוג, הוא ישים אותו, איזה ארמילוס או משהו כזה, והוא יהיה שולט על העולם. עכשיו, הם מאמינים שיש סברה כזאת. לכן הם מנסים להפיל את עם ישראל מאוד באהבות ובעירות נפולות. לכן בדור שלנו זה מאוד מאוד מצוי. כל העניין הזה של האהבות הנפולות והעירות הנפולות, זה מצוי. באמת, איפה מצאנו את המקור, המקור לנקודה הזאת, שעל ידי שמפילים אותנו לאהבות נפולות ועירות נפולות, הם מאמינים שבאמת הקדוש ברוך הוא יבחר בהם, והם ינהיגו את העולם כפי שהם רוצים. מה הם רוצים?
אפשר ללמוד מה מוסלמים, מה הם רוצים, מה הגן עדן של המוסלמים. מה שאצלנו הדבר הכי בזוי בעולם, אצלם זה הגן עדן שלהם. זה מה שהם רוצים בעצם, להפוך את העולם להגן עדן של המוסלמים. זה התכלית של הבריאה לדעתם. אנחנו מפריעים להם, אז הם חייבים להילחם איתנו. עכשיו הם יודעים שזה לא מלחמה כפשוטו, זה להפיל אותנו לעבוד בעירות ונפולות. איפה מצאנו את זה? למעשה אם נתבונן, זה מה שכתוב במגילת אסתר. כל הסיפור של פורים זה בדיוק הנקודה הזאת. כי אמן בהתחלה הוא יעץ לאחשוורוש לעשות את הסעודה, וזה האבות הנפולות. לאחר שהוא הצליח בזה, מה הוא עשה? הוא הגביר את מה הוא הגביר? את העירות הנפולות. אז כולם חייבים להשתחוות לו, שזה הנקודה של אהבה נפולה. וכיוון שמרדכי ידע, את הנקודה הזאת, לכן הוא מתגרה בו להגיד לו, לא רק שאני לא מקיים את דבריך, עוד אני לועג לך ובז לך. כתוב, חז"ל אומרים שאפילו חכמים שאלו אותו, למה אתה מתגרה בו? כי מרדכי, הצדיק של הדור, תמיד יודע מהי הנקודה הפנימית שצריך ללחם ביצר הרע. לכן מרדכי ידע שזה הנקודה. האמן סבר, כי זה הטעיה. הוא סבר שבאמת הוא הצליח בכל מעשיו. לכן כשהוא בא לאחשוורוש, מה כתוב בזה? אחשוורוש שאל אותו, מה נעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? מה כתוב מיד אחרי זה? ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? אז הוא סובר שהמלך חפץ לעשות יקר לו. וחז"ל לימדו אותנו כלל בלימוד המגילה, כל מקום שכתוב המלך ולא אחשוורוש, צריך לפרש את זה גם וגם, גם כפשוטו וגם כלפי הקדוש ברוך הוא. יוצא לפי הפנימיות שחז"ל מלמדים אותנו, זה כתוב בגמרא במסכת מגילה, לפי זה יוצא שהמן אמר, למי המלך, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר יותר ממני? זאת אומרת, הוא סבר שהוא הולך להיות משיח בן עמדת, זה משיח חדש, והם מאמינים בנקודה הזאת. אבל המלחמה שלהם זה להפיל את האבות ואת העירות שלנו. כי הם יודעים שעל ידי שהם מפילים את האבות ואת העירות שלנו, הם מנתקים אותנו מהקדוש ברוך הוא, והם מאמינים שזה יכול להיות נצחי, תמידי. הם לא יודעים שאין כזה, זה מציאות שאין כזה דבר. זה, את הנקודה הזאת הם לא יודעים. שאין כזאת מציאות שעם ישראל באמת יתנתק בשלמות מהקדוש ברוך הוא. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אנחנו רואים שעכשיו יש בירור מאוד מאוד גדול בזה. לכן כל העולם סובל מרגשות נפולים. זה עולם הרגש נפל מאוד, ואנחנו מאוד רואים, זה מה שרואים, שזה התיקון של הדור שלנו, הנקודה הזאת. ואדרבה, וממש כמו שרבנו אמר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. היינו איזה נקודה, בפרשת השבוע, זה קצת קשור לזה, איפה הטעות שלהם? איפה הטעות בעצם של כל הכוחות של הסמך מהם, איפה הם טועים? כתוב, בפרשת יתרו, היה 4 ימים שמשה עלה להר סיני, קיבל הוראות והעביר את זה לעם ישראל, וכל זה הכנה לקראת מתן תורה. יומיים לפני קבלת התורה כתוב, וישב משה את דברי העם אל השם. רש"י מביא שם, וזה דברי חז"ל, זה מחילתא. מחילתא זה מדרש של תנאים על ספר שמות. אז רש"י מביא את הדברי המחילתא, בעצם לא, וישב משה את דברי העם אל משה. לא מצאנו בפסוק משהו שעם ישראל נתן תשובה, או אמר משהו למשה להגיד לקדוש ברוך הוא. וחז"ל שואלים, מה הוא השיב לו? איזה תשובה השיב לו? אז רש"י כותב את דברי המחילתא, תשובה זו שמעתי מפיהם. אינו דומה השומע מפי המלך לשומע מפי שליח, רצוננו לראות את מלכנו. זה עם ישראל אמר להם משה רבנו. אז השואלים, זה רבי יהודה הנשיא אומר את זה במחילתא. השואלים, מה עם ישראל אומר? מה זאת אומרת, אינו דומה השומע מפי השליח לשומע מפי המלך, רצונו לראות את מלכנו. הרי משה רבנו מכין אתכם לקראת מתן תורה. אז מה בעצם, לא מובן, אתם... מה חשבתם? אז המלבים שם מדייק, דיוק שזה ממש נלמד, כן? מתוך הדברים. באמת,
עם ישראל, התוכנית המקורית הייתה שהקדוש ברוך הוא יגיד את עשרת הדיברות למשה, ומשה יגיד את כל עשרת הדיברות לעם ישראל. ועל זה, על זה עם ישראל אמר, רצוננו לראות את מלכנו. אנחנו רוצים לשמוע מפי המלך, אנחנו גם רוצים לשמוע את עשרת הדיברות. ככה אומר רבי יהודה הנשיא במחילתא. אז מה כתוב מיד אחרי זה? רצוננו לראות את מלכנו. מה כתוב מיד זה? ויאמר השם אל משה, לך אל העם ותתאר אותם. לך, אם הם רוצים, כתוב במחילתא דבר פלא. איך שהקדוש ברוך הוא שמע את זה, אמר להם, אם כן, אני נזקק להם, אני אדבר איתם ישירות. זאת אומרת, בעצם שמענו את הדיברות מהקדוש ברוך הוא, זה היה בעקבות הבקשה של עם ישראל, בגלל שעם ישראל אמרו, רצונו לראות את מלכנו. לא היה את זה בתוכנית המקורית. לכן הקדוש ברוך הוא התחיל לשמיע את כל העשר הדיברות, שכל עם ישראל ישמע. אחרי שתי דיברות, מה קרה אחרי שתי דיברות? פרחה נשמתם, והקדוש ברוך הוא נתן, הוריד עליהם טל תחייה, חזרו, ואז הם אמרו למשה רבנו, דבר את עמנו ואל ידבר עם השם. ראינו שאנחנו לא יכולים, והשמונה הדיברות האחרונות, משה דיבר. אם נשים לב, זה מהלך מאוד מעניין. התוכנית המקורית הייתה שכל העשר דיברות ישמעו מפי משה. בגלל הבקשה השתנה, והקדוש ברוך הוא אמר, טוב, אז אני אגיד להם את הדיברות. וכשלא יכלו, שתי דיברות שמענו ושמונה שמענו מפי משה. פה יש יסודות מאוד מאוד גדולים במהלך הזה. אבל לעניין שלנו זה שזה ששמענו שתי דיברות, שאנחנו אומרים שמענו, באמת כולנו שמענו. אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כל יהודי יש לו בלב. בדיוק. אז כתוב בספרים הקדושים שעצם העובדה, גם נשמות ישראל שלא היו בעולם, היו במתן תורה. כתוב שכל הנשמות היו במתן תורה. עצם העובדה ששמענו את זה מפי השם ולא מפי משה, זה ניתה בלב שלנו באופן כזה ששום דבר בבריאה בעולם לא יכול לבטל את זה. לכן אנחנו רואים דבר פלא, ברוך השם, רק שזה ילך ויתחזק, אנחנו רואים יהודי יכול לחיות לא רחוק מהקדוש ברוך הוא, וגם לא כמו שרבנו אומר, הסתרה בתוך הסתרה, חידשו בדור שלנו, הסתרה בתוך הסתרה, להכפיל את זה ב-20 פעם, 30 פעם, וגם אפילו יותר. וברוך השם אנחנו רואים, זה המציאות של הדור. אבל ברגע שאדם רק מקבל את הניצוץ, אתמול הוא היה הכי רחוק, היום, מה הבעיות שלו? זה בדרך כלל קורה תוך 24 שעות. או אולי לוקח לו עוד כמה ימים, רק שילמד בכלל מה רוצים ממנו, הוא לא יודע, בכלל לא יודע בכלל מה רוצים ממנו. זה כזה ריחוק, הוא בכלל לא יודע. אז אומרים לו, צריך להתפלל בנט, צריך להתפלל שחרית, תפילין. אתה רואה, אחרי 3-4 ימים, 5, הוא כבר, אתה רואה אותו בלי מצב רוח טוב. מה קרה? מעשים שקרו לי כמה וכמה פעמים. מה קרה? למה אתה עצוב? הבוקר לא התפללתי בנץ, זה לא אותו יום, זה הכל התהפך לי אותו יום. אז אמרתי את זה למישהו מתל אביב, אמרתי לו, תגיד לי, אתה נפלת על הראש? אתה מתי, עד לפני 3-4 חודשים, אתה אף פעם לא ישנת בנץ. החומרים היו כאלה שמושכים עד אחרי הנץ. פתאום אתה עצוב שלא התפללת בנץ? אז הוא הסתכל עליי, לא זה. הוא בכלל לא הבין על מה אני מדבר. מה זאת אומרת? מה, אני לא יהודי? מה זאת אומרת? וזה אנוכי השם אלוקיך. זה, רק מקבלים את הניצוץ. אחר כך מה שלומדים זה לדעת מה לעשות הלכה למעשה. זה לא אם צריך לעשות. יהודי לא צריך שיגידו לו, שהוא מקבל את הניצוץ, לא צריך להסביר לו למה צריך לעשות. זה ברור, מה זאת אומרת? יש בורא לעולם, אנחנו העם שלו, ודאי שצריכים לעשות את זה. רק צריך ללמוד איך לעשות את זה נכון. אז זה הנקודה שהרווחנו באנוכי השם אלוקיך. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה היסוד של עבודה זרה. היסוד של עבודה זרה, יש בזה הרבה דברים, אבל היסוד הוא שיש פיתויים בעולם הזה שמפתים את האדם. זה הבחינה של האהבות הנפולות. בגלל ששמענו מהקדוש ברוך הוא, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה נטע בתוכנו נקודת אמת, שבאמת אי אפשר באמת להטות את האדם היהודי. כל עוד יש לו הסתרה, אפשר לבלבל אותו, להגיד לו, תשמע, בתאילנד יש סוג כזה, אחוזה כזאת של גן עדן. ואם תקפוץ לגואה, להודו, אז תקבל עוד אחוזות. וחלק את כדור הארץ לכל מיני שטחים בגן עדן. זה, אפשר לבלבל את האדם. אבל מתי יהודי מתבלבל?
כשהוא לא הרגיש את האור, ניצוץ אחד של האור הגנוז. ברגע שאנחנו מרגישים את הניצוץ של האור הגנוז, מיד אדם אומר, לא יהיה לך אלוהים אחר על פנים. מה אתה מבלבל לי את הראש? אתה רוצה שאני אתפתח השטויות האלה? התפתיתי כי לא ידעתי. לא הרגשתי שום דבר, לא ידעתי. אז הצליחו לפתות אותי. לכן, זה מה שרבנו אמר, אין שום מה נעבור, הקדוש ברוך הוא כל מה יעשה ונהפוך הוא. כל הזמן זה יתהפך. ככל שיגבירו את עולם הדמיונות, ככה אז הכל, כי נטוע בליבנו, אנוכי השם אלוקיך ולא אליכם אלוהים אחרים על פניי. ובאמת, נועם אלימלך שואל, אומר, באמת למה פרחה נשמתם של עם ישראל? מה הסיבה שהם שמעו את זה? טוב, אנחנו חולקים תשובה כללית, אור כזה אלוקי היה, אז לא יכלו להכיל את זה. זה ודאי נכון. אבל הנועם אלימלך קצת יותר מפרט את זה. הוא אומר חידוש נפלא מאוד. הוא אומר ששמעו את שתי הדיברות הראשונות, העם ישראל הרגיש כזה נועם להיות עם הקדוש ברוך הוא, הנשמות ברוך הוא, כי לא הסכימו להישאר בעולם הזה. העולם הזה, שכל עוד אנחנו לא מרגישים את נועם השם, אנחנו יכולים לסבול את העולם הזה. אבל ברגע שמרגישים את נועם השם, הניסיון הכי גדול של הנשמה, של האדם, זה להסכים לחיות בעולם הזה. לכן ברחו הנשמות. אני אומר, פשוט לא הסכים לי, לא מוכנים להיות פה יותר. פתאום ראו שהעולם הזה זה גיהנום, לא צריך עוד גיהנום, זה מספיק גיהנום, העולם הזה. אז הם ברחו. אז אומר הנועם אלימלך, אז במה ריצה אותם הקדוש ברוך הוא? במה הוא ריצה אותם? כתוב, טל דחייה. הוא אומר, מה זה טל דחייה? אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא יראה להם מה הם ירוויחו אם הם יהיו בעולם הזה. מה מרוויחים מכל מצווה וכל מעשה טוב. ומראו, כזה רווחים אי אפשר גם בשמיים להשיג, התרצו וחזרו הנשמות לגוף. ככה זה היה המהלך. אז, אבל על כל פנים, ניתה בתוכנו הנועם של השם. האור הנפלא הזה, לכן, כמה שיפילו אותנו וכמה שיבלבלו אותנו, זה נקרא האהבות הנפולות והעירות הנפולות, זה למעשה השורש שרבנו אומר בתורה חלק שני, שרבנו אומר שצריך מאוד מאוד, רבנו מדגיש את זה, לברר את המדמה, וצריך לחפש ולבקש צדיק כזה, לבקש מאוד מאוד צדיק כזה שיעזור לנו לברר את המדמה. המדמה זה בעצם נובע מהאהבות והעירות הנפולות. כשיש לנו אהבות והעירות נפולות, אז אנחנו מרגישים את העולם הזה, ואז אנחנו נותנים לעולם הזה ממשות, נותנים לזה מציאות לעולם הזה. ורבנו אומר, בלי צדיק מאוד מאוד גדול, אי אפשר. זה כל כך חזק, המדמה הוא כל כך חזק ועוצמתי בתוכנו, שאנחנו צריכים סיוע. וזה הצדיק שמסייע לנו, הוא בוקע את כל המסכים של הדמיונות. את כל המסכים. כמו שאמרנו כמה פעמים, המדיה, היום, זה אחד הכלים החזקים של המדמה. לכן זה גם לשון של דמיונות, המדיה. מדמה, זה לדמות דברים. הכל יעצים את זה. אבל הצדיק האמת, יש לו כוח פשוט לפקוע את כל המסכים האלה. מה זה הפקיעה הזאתי? מה זה בעצם הפקיעה הזאתי? הפקיעה זה לתת לנו להרגיש שיש בורא לעולם. להרגיש את זה בלב, שיש בורא לעולם. זה לא דווקא שהוא מלמד אותנו תורה. זה לא דווקא נקודת התורה שהוא מלמד אותנו. זה נקודה שהוא בוקע את כל המסכים, והאדם פתאום מרגיש אהבה וכיסופים לשם. וזה הנקודה של הגאולה, של צדיק האמת, של המשיח, זה שיפקע לנו את כל המסכים, ואנחנו נרגיש את אור השם. לכן כתוב, פעם הזכרנו את זה, יש פסיקתא דרב כהנא שעשו מזה שיר, שיר ידוע. בשעה שמלך המשיח בא, עומדות היו רגליו על גג בית המקדש, הוא משמיע לישראל, הנביא, הנביא, הגיע זמן גאולתכם. אז בוא נתבונן, זה מדרש חז"ל, בוא נתבונן מה כתוב שם. יש משיח, יש בית מקדש, המשיח עומד על גג בית המקדש ומבשר את הגאולה, ומה אומר לעם ישראל? ואם אין אתם מאמינים, איך לא יאמינו? למה שלא יאמינו? יש פה גם משיח, גם בית מקדש. רואים, מכאן רואים שיכול להיות מצב כזה, שיהיה משיח ויהיה בית מקדש ולא נאמין, עדיין. ואז הוא אומר להם, ואיך תראו מה ההוכחה? מה ההוכחה שבאמת הגיע זמן גאולה? ראו באור איש שזורח. תראו את האור שלי, תראו שאני מאיר לכם. מה זה האור הזה?
מחזיר את כל עם ישראל בתשובה. אז פתאום איתו הם מקבלים התעוררות של תשובה, זה הסימן של הגאולה. אין לנו סימן אחר לגאולה. יש סימנים, אבל זה הסימן הכי הכי מדויק. שברגע שמרגישים את אורו של המשיח זורח, למרות שאנחנו לא יודעים מי זה המשיח, זה לא משנה גם באמת אם הוא ספרדי, אשכנזי, זה לא זה הנפקמינה. אורו בעלמה מאיר בנשמות, זה התשובה, זה ההתחלה של התשובה. אז זה העניין של להעלות את האהבה ואת העירה, באופן כללי זה מה שקורה היום. עכשיו צריך לדעת, אנחנו חייבים מאוד מאוד להתחזק בזה, לדעת שכל המדיה זה כלי עצום ונורא של הסמך מהם. ממש כלי עצום ונורא, ומשקיעים בזה מוכין דגדלות בקליפה. זה מוכין, יש שם מוכין דגדלות גדולה מאוד בקליפה. עכשיו, הפעם סיפרתי, לפני 5 שנים בערך, הייתי בניו יורק, אז הראה לי אחד הבחורים שם, טכנולוגיה, שאז היא לא הגיעה לארץ. זה משהו נורא והיום, מי שיפול בטכנולוגיה הזאת, זה ממש האסון הכי גדול. זה נקרא עולמות מדומים, עולמות דמיוניים. זה שם שיא המדמה, זה משהו, עד איכן הקליפה הגיעה. אדם מרכיב משקפיים, והוא פשוט חי בעולם אחר לגמרי. זה כבר ישן לעומת מה שיש החדש. לא, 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 לא. יש את החדש חדש עכשיו מהשבועיים האחרונים. כן, לא. החדש זה מה שאני מדבר. זה מה שאתה מתכוון, זה היה דברים קטנים שירו בזה. אבל הראו לי את ההתקדמות של הטכנולוגיה, זה לא מה, יש כל מיני, אני יודע שיש כל מיני דרכים, אבל זה לא התכוונתי לזה. זה יש טכנולוגיה שאדם עובר לעולם אחר לגמרי, הוא חי בעולם הזה. הוא יוצר קשר עם אנשים, דרך אגב הוא יכול לבחור צבע עיניים, צבע שערות, עכשיו הוא מקבל זהות חדשה לגמרי. ברגע שאדם נכנס לזה, הוא כבר לא יכול להתנתק מזה. זה צריך לדעת, מי פה, הכתובת הבאה זה המחלקה הסגורה הבאה ברבדל. האדם יצטרך עם זריקות, להוציא אותו עם זריקות מהדבר הזה. זה אדם חי לגמרי בתוך המציאות הזאת. אז אני ראיתי את הדברים, איך שזה מתקיימים, הם חיים שהם נפגשים עם אנשים, הם מדברים עם אנשים. עכשיו, הוא חווה שהוא נמצא במקום אחר, מדבר עם אנשים ויוצר קשר. אתה יודע, זה עולה, זהו, יש לו משפחה חדשה. יש כזה דבר שהוא חווה את זה גם על הגוף. יש עירות מגלצ'ות כאלה שהוא נמצא עם משקפת כזאת על הראש, ומדמים לו שהוא צונח בתוך רכבת הרים, והוא ממש נבעל. זה הישן. כשמורידים אותו בזה, והוא בכלל לא... תמיר, זה הישן. זה הישן. אתה יודע מה זה החדש? זה הישן, זה, התכוון. כן, זה הישן. אתה יכול לדבר, ליצור לעצמך זהות וזה, ולדבר עם בן אדם שנמצא בצד השני של העולם, וכאילו אתם יושבים ליד אותו שולחן, ואתה מרגיש את זה. ואתה חווה, הוא חווה, שהוא נמצא במקום אחר, האדם מרגיש חוויה שהוא נמצא במקום אחר, ושם הוא יוצר קשר. אמרתי, זהו, סיפרו לי שזה כבר הגיע לארץ, כבר מוכרים את הטכנולוגיה הזאת בארץ. אמרתי, נראה לי שזה כבר הסימן של הגאולה. אם הדמיון צריך להגיע לסיאו, נראה לי שפה הוא כבר הגיע לסיאו. זה, אדם יכול זה, אדם יכול ליצור, הוא חי על הירח, הוא חי על הערים, יש לו בית. דרך אגב, קונים דברים דרך זה, קונים בכסף ממש. למשל, אדם בונה בית ומקשט את הבית. אז הוא קונה בכסף, כי שותים לבית. והמון כסף, אנשים כאילו משתגעו. תמונות בתוך... היוקר לא. במיליונים. אז סיפרו לי שעכשיו, לאחרונה מישהו קנה תמונה לבית ב-$250,000. עכשיו תבינו, ברגע שמורידים את השלטר של האינטרנט, אין כלום. זה הכל דמיוני. עד כדי כך. טוב, אנחנו מספרים את זה רק לנקודה של לראות עד כמה הדמיון, כוח הדמיון והמדמה, הוא כל כך הולך ונהיה עוצמתי, על זה, על זה, זה. פה נלחמים איתנו. לפני כמה ימים מישהו שאל אותי, הוא אמר לי, הוא קצת בקיא בכל זה, הוא אמר, תגיד, איך אפשר ללחם בזה? מה הכלים שלנו ללחם בזה? אמרתי לו, בפעם הבאה שאתה שותה מים, רק תכוון קצת יותר טוב ושהכל נהיה בדברו. אתה מבטל את כל הדמיונות האלה.
זה התורה, האמונה, התפילה, זה מבטל את זה. ועד רבה, אבל זה מלחמה, זה התמודדות. אבל בוודאי שהכוח שלנו כנגד זה הוא פי אין סוף יותר גדול, מה שתמון בתוכנו, אנחנו רק צריכים לגלות את זה. אבל פה בתורה, רבנו מדבר, ובמה מעלים את היראה. זאת אומרת, ודאי שהיסוד הוא אמונה ותפילה, להתחזק מאוד בתפילה. בדרך אגב, כמה שפחות לשמוע את החדשות, הרי זה משובח. מי שצריך את זה לרגיעה נפשית, אולי זה קצת, כי יש כזה דבר שזה קצת משקיט את המוחין, אז זה בסדר, אז זה צורך. אבל לקחת את זה כעצה לאיזה רגיעה, או מקסימום אדם רוצה לשמוע איזה בדיחה, שישמע חדשות ויכוון על מילתא דבדיחותא, או לסירוגין, מילתא דשטותא, זה, אבל זה לא יודעת, הכל משדר בעצם טוב ובואו, הכל משדר בלגן, לא יודעים בכלל מה החדשות, זה הכי טוב, זה הכי בריא, עכשיו זה לא מעניין רוחני, אני מדבר על מצד בריאות הנפש, זה לא... מי אמר? אז פה רבנו קצת מתמקד על הנקודה במה מעלים את היראה. אז רבנו אומר בבחינת משפט, כמו שכתוב מלך במשפט ימיד ארץ, וארץ הוא יראה, כמו שכתוב ארץ יראה, היינו שישפוט את כל עסקיו, כמו שכתוב יחלקל דבר במשפט, היינו שישפוט וידין בעצמו על כל עסקיו, ובזה יסיר מעליו כל הפחדים, ויעלה בחינת עירה ברא ונקייה, ותישאר אך עירת השם ולא עירה אחרת. כי כשאין אדם דן ושופט את עצמו, אזי דנים ושופטים אותו למעלה, כי אם אין דין למטה, יש דין למעלה. וכששופטים את האדם במשפט דילילה, אזי הדין יתלבש בכל הדברים, וכל הדברים נעשים שלוחים למקום לעשות בזה האיש משפט כתוב. כמו שאמרו חכמנו, זכרונם לברכה, למשפטיך עמדנו. לעשות דין בזה האדם, אבל כששופט את עצמו, כשיש דין למטה, אין דין למעלה, ואין העירה מתלבש בשום דבר לעורר את האדם, כי הוא בעצמו נתעורר וכו'. ובהמשך רבנו אומר, ואז מעלים את העירה מהקליפה ומהאומות על ידי המשפט. כי מתחילה הייתה נתלבש בקליפה, וזה שאדם מפחד את עצמו מאיזה דבר, מסר או מגנבים, שאר הפחדים, זהו שהעירה נתלבש בזה הדבר. כי אם לא היה נתלבש העירה בזה הדבר, לא היה כוח בזה הדבר להפחיד את האדם. פה רבן אומר, יסודות מאוד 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 גדולים. נתחיל דווקא מהנקודה השנייה. רבן אומר, עירה זה לא דבר טבעי ומובן מאליו שאדם יפחד. זה לא, אנחנו רגילים להתייחס לפחד, ליראה, אנחנו מדברים כדי תכונה טבעית, מאז שנולדנו אנחנו מפחדים, אז התרגלנו, אנחנו רואים שזה חלק בעצם מהמציאות הנפש שלנו. פה הבן אומר לא, זה לא כך, זה בכלל לא כך הדבר הזה. כשאדם מפחד, זה בבית דין של מעלה גזרו את הפחד הזה, וגזרו על הפחד הזה, זאת אומרת יש למעלה פחד. וגזרו על הפחד הזה לרדת למטה, להתלבש באיזה דבר, ואז הדבר מפחיד את האדם. אבל אם אין גזרה למעלה, האדם לא היה מפחד מהדבר הזה. זה יסוד מאוד מאוד גדול להבין שהפחד בעולם הזה, העירה, זה לא דבר טבעי של הנפש, אלא זה גזרה, מלמעלה. לכן אנחנו רואים שיש אנשים שהם מפחדים מאוד מכל מיני דברים, ולעומת זאת יש אנשים שאפילו לא מבינים בכלל מה יש לפחד מזה. עכשיו זה בכלל מצוי, כל הנושא הזה של הקורונה. אנשים חיים בחרדות מהקורונה. אני חושב שחרדת הקורונה הרבה יותר מזיקה מהקורונה בעצמה. זה בדבר הזה. נשים עם האוטו עם השיחה, כאילו הגי ידביק אותם. זה נורא, הייתי לפני כמה זמן באיזה חנות, עכשיו זה בחנות שם באזור שלנו, מי בכלל לא ידענו שצריך ללכת עם מסכות, זה עשה שם איזה אישה מבוגרת, מה שהיא התחילה להשתולל, אני ממש ריחמתי עליה, אתה יודע איזה, איך זה הולכים פה מי מסכות, אתם תהרגו אותי, רגע בכלל לא הבנתי בכלל מה היא רוצה, לא הבנתי בכלל מה היא מתכוונת. אז צריך לדעת, זה גזרה מלמעלה, זה לא משנה איך זה התלבש. מלמעלה גזרו שמרגישים את העירה הזאת. זה מישהו סיפר לי, שכזה בדיחה, אומרים,
שהעולם אומרים שהיהודים הביאו את הקורונה, היהודים אומרים שהחרדים הביאו את הקורונה, והחרדים אומרים שבמאה שערים, במאה שערים הביאו את הקורונה. ובמאה שערים שואלים, מה זה קורונה? אף אחד לא יודע, אף אחד לא יודע, לא יודעים לכם מה זה קורונה, במאה שערים. לראות מישהו ברחוב, באזור שלנו עם מסכה, זה נראה, זה מזכיר בכלל שיש כזה דבר. בכלל שוכחים מזה. אז זה מה שרבנו אומר, זה הפחד, זה גזרה שגוזרים משמיים על על הפחד. זה יסוד מאוד גדול הנקודה הזאת, להבין שאירה זה לא תכונה טבעית באדם. לכן יש דבר שאחד זה מאוד יפחיד אותו, והשני אפילו לא יבין למה הוא מפחד אותו. היום זה בגלל שאנחנו בבירור מאוד גדול, והמידות האלה יורדות ומתבררות מאוד, לכן הגיע למצב, ולא מה שרבנו אומר פה, היום זה חרדות. אדם יושב לבד, שום דבר אין סביבו, והוא נתקף בחרדות, מתחיל לפחד מכל מיני דברים. אז צריך לדעת, אז בסדר, אז עושים את ההשתדלות לטפל בזה. לא צריך ללמוד מפה שלא לעשות השתדלות. אפשר לעשות השתדלות, אבל תמיד צריך לדעת שבסופו של דבר ההשתדלות, שזה דרכי הטיפול, ההבנה, הם צריכים להגיע אל הנקודה הפנימית והעמוקה, שבעצם זה גזרה מלמעלה, הדבר הזה. אז רבנו אומר, ואיך זוכים לבטל את הגזרות האלה? פחד וחרדות זה גזרה, איך זוכים לבטל את זה? אז רבנו אומר, למעשה זה, כשרבנו אומר את זה, זה מאוד מובן, זה מאוד פשוט, אבל זה חידוש מאוד גדול מה שרבנו אומר. כשאדם שופט את עצמו על מעשיו, איך הוא מתנהג, על המידות שלו, על התאוות, על הבלבולים שיש, שעוברים עליו, על ידי זה אדם למעשה מבטל את הדין למעלה. כי הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה במידת הדין. נכון? ידוע, הוא ברא את העולם במידת הדין. עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. אבל איך הדין יתקיים, זה הקדוש ברוך הוא לא קבע. הוא לא גזר את איך יתקיים. יש בתי דין למעלה. זה לא רק אחרי 120 שנה. יש גם 24 בתי דין שכל שעה יש בית דין אחר. כל הזמן דנים את העולם, כל הזמן נמצא תחת הנהגה של הדין. פתאום אדם מרגיש שזה צמצום, הוא לא מבין מה זה. זה דין למעלה. פשוט ירד עכשיו דין מלמעלה על האדם. אבל רבנו אומר, למעשה זה חז"ל, כן? זה לא זה. כשאדם דן את עצמו למטה, אז אין דין למעלה. ואדרבה, והקדוש ברוך הוא רוצה שנדון את עצמנו. אנחנו גם עושים טובה לבתי דין למעלה, שאנחנו לא מסכיקים, לא מצריכים אותם לשבת ולדון בעניין שלנו. ברגע שאדם דן את עצמו למטה. וצריך לדעת, זה כוח מאוד מאוד גדול, הדבר הזה, לבטל את כל הדין למעלה. לבטל את כל הדין. אז דבר ראשון, צריך להבין קצת מה זה הדין למטה. מה הכוונה הדין למטה? דין למטה למעשה זה מידת האמת. שאדם יהיה אמיתי עם עצמו. כן, יש לי תאוות, יש לי מידות, יש לי אינטרסים, אני קנאי, אני עוד לא יצאתי מהקפדות וכעסים. קודם כל ללמוד מה האמת, מה הטוב, מה הרע, מה האמת, מה השקר. ואחר כך להתחיל ללמוד, לראות איפה אנחנו נמצאים. ופה צריך לדעת כלל גדול, הזכרתי את זה בעבר כמה פעמים, שמעתי לפני הרבה מאוד שנים, שמעתי מאדמו"ר מפורסוב שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם, על החלק הרע שיש בתוכו, שיהיה לו את היצר הכי גדול בעולם. אין הקפדה על זה, על זה אין הקפדה. על מה היא ההקפדה? שאדם לא משתדל לתקן את זה, לא אמיתי עם עצמו. הוא אומר, שלום עליי נפשי. אני בעצם, נשאר לי עוד משהו, כמה דברים קטנים ככה לתקל, וזהו, וחודש, חודשיים, אחר כך אני אשאר כבר בשביל הדור, כי אני כבר, הגן עדי שלי כבר מוכן. אז אמר לי, אדמו"ר מפורסוב, זה מעורר את מידת הדין על האדם. שאדם זה. זה מה שדוד המלך אומר בתהילים, ואבוני לא חיסיתי. חטאתי לנגדי תמיד, ואבוני לא חיסיתי. אין ברוחו רמייה. כתוב מפרשים, מה הכוונה אין ברוחו רמייה? אני לא טוען שתיקנתי את הכל. זה הכוונה, זה רוח רמייה. רוח רמייה זה שאדם חושב שהוא כבר תיקן את הכל. ברגע שאנחנו הולכים ושופטים את עצמנו, בנקודת האמת, כמעט כל המעלה של האדם זה לפי העבודה הזאת. וכתוב, כתוב בזוהר הקדוש, ארבעה מלכים הם, דוד, יהושפט, עשה וחזקיהו.
וכל אחד היה לו דרך אחרת. הם נלחמו באויבים, הם היו מלכי, הם היו מלכים של עם ישראל. אז הם באופן טבעי, היה להם מלחמות. אז כתוב בזוהר, בפרשת ויחי, ארבעה מלכים, וכל אחד היה לו דרך אחרת במלחמות. דוד המלך אמר, ארדוף אויביי ואשיגם, לא אשוב בהתקלותם, אני אלחם בהם. אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיסייע לו להילחם איתם ולנצח אותם. יהושפט אמר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לרדוף אחריהם, אבל אתה תהרוג אותם, לא אני. אני לא אלחם איתם, אני ארדוף אחריהם ואתה תלחם איתם. עשה, אמר לקדוש ברוך הוא, אני נשאר בבית ואני רק מתפלל אליך ואתה תעשה את כל העבודה. חזקיהו אמר, אני גם לא מתפלל, אני הולך לישון ואתה תפתור את כל הבעיות. זה ככה הרבה הזוהר. שואלים, כמובן זה לא פשוט, דברי הזוהר הם מאוד עמוקים. שואלים, מה ההבדל בין ארבעת המלכים האלה? למה דוד ביקש ככה? המעלה של המלכים זה באמת לפי הסדר. דוד זה המדרגה הכי גבוהה, יהושפט, עשה וחזקיהו. זה ארבעתם היו צדיקים מאוד גדולים, אבל זה היה לפי הסדר הזה. כתוב בזוהר, זה גם במפרשים של הזוהר, ברגע שהיהודי נלחם עם גויים, עם רשעים, מה שהוא עושה להם מיד מעורר למעלה את מידת הדין, האם הוא ראוי לזה. אתה עכשיו רוצה להרוג, למשל, להרוג איזה, או להילחם באיזה דבר של רשע, כן? ברגע שאתה הולך ללחם איתו, בשמיים שמחים, אבל מה עושים? בודקים. אתה ראוי לזה? מה זאת אומרת? למה שאני לא ראוי? האם בתוך הלב שלך אין לך את אותו רשע הזה? אתה הולך עכשיו להילחם בכאלה שעוברים עבירות בעניין מסוים. בוא נבדוק אותך איפה אתה אוחז בעבירות האלה. אז דוד המלך לא פחד שתתעורר עליו מידת הדין, גם שהוא ירוג את האויבים. יהושפט לעומת זה פחד שאם הוא ירוג, כי ככל שעושים יותר, ככל שנלחמים יותר, יותר מעוררים את מידת הדין. אז יהושפט פחד ממידת הדין בנקודה הזאת, לכן הוא אמר, אני ארדוף, אבל אני לא זה. אני מפחד ממידת הדין שתתעורר כנגדי אם אני ארוג אותם. עשה פחד אפילו ממידת הדין שתתעורר שהוא רודף אחריהם. וחזקיהו אמר, אני הולך לישון, אני מפחד מהכל. אני הולך לישון ותעשה את כל המלחמות. השואלים, למשל זה ממש בלשון הזוהר, שואלים, למה דוד היה במדרגה הזאת, ויהושפט, כל אחד, למה הוא היה במדרגה שלו? כתוב בזוהר הקדוש דבר פלא, מכיוון שדוד עשה הכי הרבה חשבון נפש. בגלל זה הוא זכה להיות במדרגה הכי גבוהה. זאת אומרת, החילוק, זה בלשון הזוהר, לא במפרשים. בלשון הזוהר, זה מובא, שהחילוק בין דוד ליהושפט לאסף וחזקיהו זה היה במדרגה עד כמה הם היו אמיתיים בחשבון הנפש שלהם. וזה עשה את כל החילוק מדרגות ביניהם. זאת אומרת, דוד המלך היה בשיא האמת. זה חטאתי נגדי תמיד, אבוני לא חיסיתי, אין ברוחו רמיה, אין ברוחו רמיה. הלך עם נקודת האמת עד הסוף. לכן הוא ביטל את כל מידת הדין כנגדו. והוא לא פחד שגם לא יוכלו, הוא ידע שלא יוכל להתעורר כנגדו הכתרו גם אם הוא ירוג את האויבים. הוא לא פחד מהנקודה הזאת. לכן זה חיזוק מאוד גדול, זה מה שרבנו אומר פה, לנקודה של המשפט. ולא לפחד, זה כלל גדול, לא לפחד להיות אמיתי עד הסוף עם הקדוש ברוך הוא. כתוב, הזוהר אומר, מי שיש לו, בזוהר, זה לשון הזוהר, מרי דחוש בנה. זה כל יום יש לו התבודדות, חשבון הנפש. אז הזוהר אומר הזוהר ככה, לעתיד לבוא, אין שום בית דין שדן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא, ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יצא זכאי בדין. ככה כתוב בזוהר. זה מה שהזוהר אומר. אז פעם אמרנו, למה אף בית דין לא יכול לדון אותו? הוא כבר דן את עצמו. כן, נו, בסדר, אז אם אתה דן את עצמך למטה, לא דנים אותך למטה. בסדר, זה כתוב, אבל נתנו טעם לדבר. זה נכון, זה כתוב, נתנו טעם לדבר. אם אדם דן את עצמו, אף מלאך לא יכול לדעת את האמת עליו כמו שהוא יודע על עצמו. כי יודע אדם מרת נפשו, הוא יודע הכי הרבה. יביא אותו לבית דין. יגיד לו, יבוא איזה מלאך, יגיד לו, אתה עשית א', ב', ג', ד'. אדם שהוא מרי דחוש בנה, שעושה משפט, הוא יסתכל על המלאך, הוא אולי הביא לך מה הוא מדבר איתו, הוא אומר לו, זה מה שאתה יודע?
על זה אתה הבאת אותי לפה? כל יום אני בוכה על עוד 10 דברים. אני יודע הרבה יותר גרוע. אני הרבה יותר גרוע ממה שאתה אומר. מיד הוא מבטל את זה. הוא מבטל מיד את הדין. אמרנו את זה בחיוך כמה, בדיחות קצת. אבל זה... זה נקודת אמת מאוד גדולה, הנקודה הזאת. לחזק את זה, לחזק את הנקודה הזאת, הגמרא אומרת, טוב מלכות אחת בלב ממאה על הגב. הגמרא במסכת ברכות. טוב מלכות אחת בלב ממאה על הגב. מה הגמרא אומרת? מלכות זה עונש. המלכות בגב זה עונש. זה היה אחד מהעונשים של זה. למת את מלכויות. זה אחד מהעונשים. הגמרא מגלה לנו את היסוד הזה. חשבון נפש זה יותר גדול ממאה בתי דין. ממאה דינים של האדם. כל כך, החזק בעוצמתי הנקודה הזאת שאדם דן את עצמו למטה, הוא כפשוטו מבטל את כל הדינים. מבטל את כל הדינים. זה הצעה כל כך מופלאה, רק שנהיה אמיתיים עם עצמנו. כשהולכים בנקודה הזאת, צריך לזכור כלל גדול, שלא ליפול בדעתנו ממה שאנחנו נראה על עצמנו. כי יכול להיות שיראו לבן אדם שיש לו תיקים לא פשוטים בתוך הלב, בתוך הנפש שלו. אנחנו עוד לא יודעים עד כמה, מה אנחנו צריכים לברר בתוכנו. אז לא ליפול מזה. מה שיראו לנו, לא ליפול מהדבר הזה. אבל, בד בבד, תמיד לא להסכים עם זה. שאדם לא ייכנע למציאות הזאת. גם אם אתה מרגיש שיש לך יצר רע באיזה עניין מסוים שהוא יותר חזק ממך, ויש כזה דבר, שיש לאדם יצר רע שהוא יותר חזק ממנו, לא ליפול בדעתנו מהדבר הזה, אז בסדר. אז מהי העבודה שלנו במקרה כזה? לבקש מהשם, תציל אותי אתה. אתה בראת אותו, אני לא בראתי אותו. אתה בראת את היצרה. אז ברגע שאדם עושה חשבון הנפש, אז דבר ראשון אמרנו לא ליפול בדעתנו ממה שיגלו לנו, כי יכולים לגלות לנו הפתעות, ומה יש בתוכנו. זה דבר אחד. ודבר שני זה, גם אם אנחנו רואים שהיצרה כל כך חזק וכאלה מידות, לא להיחלש בדעתנו מהדברים שאנחנו נראה, שנדע איפה שאתה לא יכול לעשות, תדע לך על ידי האמת והתפילה משמיים יסייעו לך, וזה מובטח. הדבר הזה מובטח. ואז רבנו אומר, על ידי הדרך הזאת לאט לאט האדם מעלה את העירה לשורשה. מדוע? כי כשאדם דן את עצמו למטה, אז לא דנים אותו למעלה, וכשלא דנים אותו למעלה, לאט לאט מתבטלות הגזרות של הפחדים, ואדם ממש מתרפא, כפשוטו, הוא מתרפא מכל מה שעובר עליו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.